כי היא שמחה איתך וזה משחק איתך. שאלו לי זה, את יכולה, מותר לך. הוא מציע לך את זה, זה משחק שלו. את יכולה לקחת. מה אתה רוצה לעשות, חמודי? מה רצית לעשות? אוי, תודה. תודה. ככה הוא התעורר, כן, קוראים לו תות, ים, תות ים. חמודי, ככה התעוררת, לפני דקה. לפני דקה הוא התעורר, והוא אמר, קחי לי, אני אעזור לה.